אחת האנשים המוכשרות שיש לנו כאן. אמנית, יוצרת, כותבת, מלחינה, כוכבת. הכי חשוב, אחות יקרה, איפה הכפיים? ליסמין מועלם! איזה כיף. עשיתי הכל, רציתי לקום וללכת, כל עוד אכפת מכל הרעש מסביב. זה לא שרקמת מהר, גם אני בעצמי עוד נלחמת. אני חושב שגם הלב כבר לא מקשיב. בסוף זה רק אני ואת פה, בסוף היום בשקט באוטו, החדשות עברו ליד האוזן ואמרנו תודה על עוד יום. מנסים לכבוש את העולם, לנקות הלב מהעבר, עוצרים בצד הדרך, נסתכל לך בעיניים כשאני אומר לך, גם אם נשרף את עשר נשב ונצחק במרפסת. לא צריך את והשקט, לא צריכים כלום, אין שמש. גם אם ניקח לנו זמן, תראי שהכל מכוון, ושמסביב לשולחן, אני מבטיח לך שבסוף יהיה טוב, הפרחים ישובו לפרוח, תראי שיהיה טוב, יהיה טוב. גם לתוך הדרך לחזור, בסוף יהיה טוב, הפרחים ישובו לפרוח, תראי שיהיה טוב, יהיה טוב. גם מתוך החושך ידלק האור. זה לא פעם מילים, זה התדר. ניסיתי לעשות לנו סדר, לפעמים רואים רק את הסדר. נמצא את הדרך בלי נדר, אז מה תעשו כך מהר? אנחנו בטח לא נסגור את מה שאין, רק מה שכן. יהיה טוב, יהיה טוב,
הייתה לך אור. תודה רבה, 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 רבה. איך הגיתי לערב הזה, כבר אין עלייך.